בחודש נובמבר, כאשר אנשי החולצות האדומות החלו בניסיונם להפיל את הממשלה. בחזרה אלינו, כיצד פועלת מכינה קדם צבאית זה 16 שנה במימון של המדינה, אף על פי שהיא נמצאת במאחז לא חוקי ביהודה ושומרון? ועדת החינוך ניהלה היום דיון בנושא, וייתכן כי בעתיד יופסק תקצובה הממלכתי. דנה בן שמעון מדווחת. המכינה הקדם צבאית אלישע סמוך להתנחלות נווה צוף שבחבל בנימין. בכל שנה המכינה מכשירה כ-70 חניכים לגיוס לצה"ל, 50% מהם מגיעים לתפקידי פיקוד וקצונה. מגיעים פה לגדול בעצם בשביל לתת שירות משמעותי למדינת ישראל, לעם ישראל, ואנחנו רואים את זה גם בנתונים, 98% מתגייסים ליחידות הקרביות של צה"ל. אלא שהמכינה שהוקמה כבר לפני 16 שנים נחשבת מאחז לא חוקי. עד היום לא הוסדר מעמדה בחוק, ובכל זאת היא נתמכת ומתוקצבת על ידי רשויות המדינה, משרד הביטחון ומשרד החינוך. המכינה היא בהחלט לא חוקית במובנים האלה. ברגע שהבנו שיש בעיה, וכמדינה צריכים לטפל בבעיה. אז הכנסנו את הנושא הזה באמת למוד פעולה מאוד מהיר. ואכן בחודשים האחרונים החלו לבחון במשרד הביטחון דרכים להכשיר את המכינה ולקדם הליכי תכנון. ברגע שהצבא בעצמו נותן יד, משרד הביטחון נותן יד להכשרת חיילים עתידיים במקום שהוא לא חוקי, איזה מין מסר זה מעביר לחיילים עתידיים של מדינת ישראל? הדיון בכנסת נערך בעקבות דוח של מכון המחקר מולד. הדוח מביא דוגמאות למוסדות חינוך אחרים שנמצאים במאחזים לא חוקיים ומקבלים מימון מרשויות המדינה. כך על פי הדוח, הישיבה התיכונית שערי שמיים במאחז חרשה, או גני ילדים במאחזים כמו עמונה, אש קודש וקידה, שמקבלים כסף ממשרד החינוך. העסק הזה נעשה קודם כל באופן לא חוקי, אבל גם במימון של אזרחי ישראל באופן שהם לא מודעים אליו. ומה שקרה היום הוא בעצם תהליך ראשון, שלב ראשון של תהליך מאוד מאוד ארוך של חשיפה של התופעה הזאת. הבעיה שעושים שימוש במכינה קדם צבאית חינוכית כדי לנגח את כל מערך ההתיישבות. בתום הדיון נקבע שיינתנו 4 חודשים להסדרת המעמד החוקי של מכינת אלישע, ולא, משרדי הממשלה לא ימשיכו לתקצב אותה. כסף, מאחזים לא חוקיים, והמפגש ביניהם שעלול להיות רגיש מאוד. ממשרד החינוך נמסר בתגובה כי המשרד פועל על פי חוק ואינו נותן רישיונות למוסדות חינוך שאין להם היתר בנייה כדין, לרבות מוסדות חינוך ביהודה ושומרון.